אז מה קורה עם ברוכים הבאים לעונה השנייה של חיי היוטיובר? אז היום אנחנו הולכים קודם כל להתחיל לעשות את המשימה שקיבלתי בפרק שעבר, שבעצם הסכמתי לעשות, וזה בעצם לעשות קאבר על השיר הזה שנתנו לי. אני צריך לעשות קאבר ולהשתמש בדינמיק מיקרופון, ככה קוראים לשיר, וזהו. אז זה אמור לתת לי 231 דולר, שזה ממש מטורף, אז בואו נקפוץ ישר לעשות את הדבר הזה. אז אנחנו נעשה a new music video, ואנחנו נעשה את השיר הזה, קאבר, מה שהם רצו. אנחנו נעשה, זה תחת רוק, אוקיי? וכאן נעשה continue. אגב, הפס של הפיפר אצלי הוא לא משהו, אז אני צריך לעבוד על זה עוד מעט. ואתם נעשה start recording, נעשה next. אני גם צריך להגיד לסידני שהיא תעשה גם סרטון עוד מעט. בואו נתחיל עם אינטרו ו-3D לוגו, למרות שזה לא קשור פה לדברים האלה. או שתיתן לי כבר 3 פוינטס ישר בסקריפט. מכאן אני יכול לעשות funny comment. זה ייתן לי קצת כאן פוינטס. מכאן אני יכול להמשיך, למשל, לעשות את זה. כבר יש לנו 7 מתוך 8 בקומדיה כאן. מכאן אני רוצה ללכת על קטע שפה הכל עם ירוק. רוצה משהו שלא יהיה לו ירוק. אם אני אקח את זה, זה ייתן לי מינוס. את האמת אני לא יודע, אנחנו בואו ניקח את זה, אין לי ברירה אחרת. זה יוריד לי קצת מכאן, אני יודע. אנחנו נטפל בזה עוד מעט. למשל כאן אני יכול לקחת את המיוזיקל קוספליי, ואז ייתן לי פה 6 ופה ייתן לי עוד, אז זה קלף ממש טוב. אז את זה אנחנו סיימנו. נשאר לנו כאן נקודה, כאן נקודה, ופה קצת יותר נקודות, אנחנו צריכים לעבוד על זה. הקטע שתמיד שמים אותנו כאן במינוס, וזה משהו שאני לא ממש אוהב. בוא נעשה ניו קארדס אולי עוד הפעם. זה ישים אותי רק בפוינט אחד. בוא ננסה את זה אולי, אני יודע שזה עם מינוס, אבל זה יוריד לי רק מינוס 2. ואם למשל אני אקח עכשיו, בוא ניקח את זה, wave goodbye. בעצם סגרנו הכל חוץ מנקודה אחת בסקריפט. שזה לא נורא, אני אתקן את זה בעריכה, זה לא אמור להיות ביג דיל, זה דווקא סרטון שהוא יחסית בסדר. בואו נתחיל לערוך אותו. אתם לא תאמינו חברים, תראו את העריכה של הסרטון הזה. הכל ירוק, הכל תואם, אני ממש מבסוט, אנחנו 37 מתוך 43 באדיטינג. ומה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אשים נקודה אחת פה בטייטל, כאילו אני אעשה את טייטל, וזה יסגור לנו את כל הדברים האלה כאן. ובנוסף יש לי עוד נקודות להשתמש ב-Fade to Black, וזה שם אותי חברים על 43, כאילו סליחה, 40 מתוך 43 באדיטינג, זה ממש מטורף, זה סרטון נראה לי, בין הטובים שעשיתי. אנחנו גם, אתם רואים, יש רקורד חדש. זה ממש מטורף. עכשיו, נהרס לנו המחשב. אני חייב לתקן אותו. בוא נתקן אותו, אין לי כסף לקנות חדש. אז אנחנו נקרא למישהו שיבוא יתקן את זה בשבילנו, כי כרגע אני עוד לא למדתי את התיקון של המחשבים, אז אני לא יכול לתקן את זה בעצמי. אוקיי, בינתיים שהוא מתקן, אני אלך לישון. ותוך כדי זה אני אעשה עוד פעם make a video, ואני אגיד לה שהיא תעשה סרטון. אני אגיד לה שהיא תעשה על זה נראה לי. זה מה שעשיתי בפרק שעבר בעצמי. אז אני אגיד לה שהיא תעשה את זה, נעשה, זה תחת קטגוריית פופ, אנחנו נעשה דינמיק מיקרופון, ובינתיים היא תלך לעשות את הסרטון, את הסרטון הזה. כמובן היא תשתמש במחשב שלה, נעשה נקסט. עכשיו הוא תיקן לנו את המחשב, מעולה. קצת לקח לנו כסף, אני רציתי עם הכסף הזה
לקנות תוכנת עריכה. עכשיו אנחנו נצטרך טיפה לחכות עם זה. אבל אני כמעט בטוח... אוקיי, הוא שמח ש... הנה, קיבלנו את הכסף, אוקיי. לרגע חשבתי שהכשלתי את המשימה משום מה, לא יודע מה קרה. אבל כן, אז קיבלנו כסף. ואני חושב שזה מספיק לי בשביל לקנות את התוכנת עריכה, אני חושב שהיא עלתה לי 150 או משהו כזה. בוא נעשה גו שופינג. זה נמצא כאן. אז אני רוצה... הנה, זה 105, לא 150. אוקיי, פיינל פרימייר פרו. נייס. עכשיו, יש לי עוד קצת כסף שאני יכול בעצם לבזבז אותו על עוד כמה דברים. עכשיו, לקנות מחשב חדש יעלה לי $255. אני חושב שאני אחכה. כל הדברים האחרים בינתיים אני לא רוצה לקנות, אז אנחנו נחכה שיהיה לי מספיק כסף בשביל לקנות את הטיטניום קייס, את המחשב המשודרג יותר. בוא נעשה שוב וידאו ריזולטס. סרטון סביר, כאילו, בסדר. You're bored and you don't know what to do. פליי מוביל גיים. יופי, קיבלנו XP. אגב, חברים, יש לי כבר 79,000 רשומים. קרבים ל-80,000. שזה ממש מטורף. עכשיו, הסרטון שלי, אני מאמין שיכניס לי הרבה כסף. נראה לי שאחרי הסרטון הזה, אני כבר בטוח יוכל לקנות את הטיטניום קייס. בינתיים אנחנו נקפוץ לפיפר, נעשה פאבליש וידאו. נראה לי שנצא לעשות את זה עוד פעם, כאילו עוד פעם אחת. אז בואו נעשה עוד פעם פאבליש מסאג'. אוקיי, זה כמעט מילה לזה עד הסוף. הפאש של האיבנטים שלנו יחסית בסדר. אני רואה שהוא שמח, זה מה שחשוב. בוא נעשה בינתיים מודרית קומנטס לסרטון שלה. הוא גם לא... בכלל, כל הסרטונים של סידני הם לא כל כך מכניסים לי הרבה צפיות וכסף והכל, וזה עדיף מאשר כלום. סרטון שלי הפעם הכניס לי $73, שזה לא הכי גבוה שאי פעם הגעתי. הגעתי פעם נראה אפילו בפרק שעבר הגעתי איזה 100 ומשהו, אבל קיבלנו יחסית הרבה רשומים, זה 3,000, יש לנו כבר 82,000. שזה מעולה. עכשיו בואו נעשה גו שופינג. ואנחנו נקנה את הטיטניום קייס. אפילו נשאר לי עוד קצת כסף שאני יכול לבזבז את זה על... על מקלדת. אבל אני לא אעשה את זה. אני לא אעשה את זה, אני אשמור את הכסף. שיהיה לנו בשביל לסגור את החודש, ומקסימום אם אני אהיה בפלוס, יותר מ-$320, אז אני אתחיל לקנות עוד כל מיני דברים. בינתיים אנחנו נלך לאכול. ואז אני אמשיך עם הקורסים, חברים. נעבור לעוד איזשהו קורס. אחרי זה אנחנו אולי נעבור לעוד קורס, נעשה אפילו אולי שתי קורסים, נראה. אוקיי, סטארט קורס, ואני רוצה לקחת... בעצם לא יכול לקחת שום דבר, הכל יקר. זהו, הכי זול זה $80. אוקיי, נצטרך לחכות. בינתיים אני אגיד עוד הפעם לעשות סרטון. לכולם כבר הפופילריטי... הכל יורד. כולם כבר בלואו. את השיר הזה אני רוצה למכור כי נגמר לי זכויות יוצרים עליו. שתעשה על זה, אני יודע מה. תעשה קאבר, וזה נמצא תחת רגעי. כן, שתעשה רגעי. היא תשתמש כמובן בסטיישן שלה. אני בינתיים אלך לאכול. טוב, זה מכניס לי $21, רק 20,000 צפיות. לא משהו. אבל זה ייתן לי מספיק כסף בשביל שאני אוכל ללכת ולקנות שיר חדש. Oh Lord, I don't get how can you have so many subscribers by making such awful videos. I can't even believe it. כאילו אומר לי שהסרטונים שלי גרועים והוא לא יודע איך הגעתי לכל כך הרבה רשומים.
אני יכול לענות לו ואני יכול לעשות איגנור. נעשה איגנור. ככה זה נתן לי יותר שמחה וגם נותן לי יותר, כאילו נתן לי יותר סאבסקרייברים. ואגב, תראו, יש לי כבר 87 אלף סאבסקרייברים, שזה מטורף. טוב, אז אמרנו שאנחנו נעשה גו שופינג. נקנה שיר. אוקיי, קניתי שיר שקוראים לו ה-Lighting Gems. שזה תחת נראה לי רוק או משהו כזה, אני כבר אבדוק. אני רגע עולה למעלה כי המחשב שלה הפסיק לעבוד. למזלי, צריך רק 10 דולר בשביל לתקן אותו. אז אני סבב לגמרי. אגב, היא בדיוק עובדת על הסרטון בזמן שהוא שבור. לכו תבינו. אוקיי, אז אני אעשה בינתיים make new video. וזה נמצא תחת, נראה לי שזה דווקא אלקטרו. אתם רואים lighting gem? או gems יותר נכון? אנחנו נעשה cover. ואנחנו נעשה אלקטרו. אני יכול להשתמש באלקטריק בס גיטר. למרות שזה לא קשור בכלל לאלקטרו. בוא נעשה בינתיים, בוא נשתמש במיקרופון, זה לא מה שאני צריך, זה לא מתאים לי. אבל אין לי משהו שקשור לאלקטרו. אני צריך לקנות אגב כבר דברים חדשים. אני גם צריך לקנות אני צריך כאילו לקנות מצלמה חדשה, כי המצלמה הזאת שם אותי בכאילו אפס בדברים, בעצם היא לא תורמת לי לשום דבר. טוב, בוא נעשה בינתיים נקסט, נקליט את הסרטון הזה. אני אתחיל עם כרגיל, עם הפרידי לוגו. הופה, מכאן אפשר יהיה לעבור. לא, בעצם, בוא נעשה פאני קומנט. נקבל לפחות פוינטס, לפחות פוינט אחד, כאילו נקודה אחת כאן. מכאן אני אעבור לזה. כבר נתן לי 6 פוינטס כאן. מפה אני אקח את הקלף הזה. זה ייתן לי עוד נקודה כאן ועוד נקודה כאן. אני לא יודע מה לקחת כאן. אם אני אקח את זה, תאמת זה יכול להיות בסדר. אני אגיד לכם למה. כי זה ישים אותי ב-7 מתוך 8 וזה ישים אותי ב-8 מתוך 8. עכשיו מה שיהיה לי חסר זה להשתמש באיזשהו קלף עם הכתום, ואין לי שום דבר. אז אני חייב להשתמש בזה, ככה שזה יסגור לי את זה. אם אני אשים את זה, זה ייתן לי 6 נקודות. אלא בעצם, כן, זה ייתן לי כפול. אז את זה אנחנו סגרנו. יהיה לי רק חסר כמה נקודות בכתום. אני מקווה שאני אתקן את זה. בואו נראה מה יהיה לנו אחרי העריכה כאן. אוקיי, אז הגעתי לעריכה שהיא יחסית בסדר. יש לנו פה כאן טעות קטנה, אבל שיחקתי פה עם הדברים האלה, וזה מה שנותן לי הכי הרבה פה בעריכה. אז אנחנו נשאר עם זה. ומכאן אנחנו נתקן את מה שחסר. אנחנו נשים background music. עכשיו בעצם לא, חכו שנייה. אני יכול לשים את זה. voice signal enhancer. וזה שם אותי, כפי שאתם רואים חברים, ב-9 מתוך 8, בעצם תיקנתי את הטעות. לצערי הרב, אני לא יכול להשתמש בעוד פוינטס בשביל לשים את ה-Fade to Black, בשביל טיפה לתת יותר פוינטס בעריכה כאן, אבל זה לא נורא. יש לנו סרטון, הייתי אומר סרטון יחסית טוב. סקור שהוא, אפשר להגיד שהוא גבוה, זה לא, לא שברנו C, אבל זה גם טוב. בוא נראה מה קורה עם הסרטון שלה. ההתעניינות דווקא עלתה, אבל זה לא, זה שיר שהוא מההתחלה הוא לא משהו.
אז אין לי הרבה תקוות בקשר לזה, אני סתם רציתי שהיא תעשה סרטון הזה. טוב, בוא נלך בינתיים לישון. עד שזה בעצם עושה לי רנדרינג בשני הסרטונים כאן. אוקיי, הוא קם, עכשיו הוא רעב, אז תלך לאכול. אפילו בעצמו כבר הלך לאכול. בוא נעשה moderate comments. מקווה שזה ייתן לי... אגב, אם אני אעשה פרומושן לזה... אני לא יכול כמעט, כי אין לי כסף? Promote your videos to reach new target audience. בעצם $220 בשביל לעשות פרומושן לזה. ואין לי כרגע כסף בכלל, אפילו לפרומושן הכי זול. אין לי בכלל כסף. אנחנו בסדר, אנחנו נגיע למצב של הפרומושן נראה לי טיפה יותר בהמשך של הסדרה. בוא נראה מה קורה עם הסרטון שלה. אגב, אם אני ארצה לעשות פרומושן לזה, זה גם אותו דבר, אוקיי. חשבתי אולי בגלל שהסרטונים שלה קצת יותר... קצת פחות טובים יותר, נכון? חשבתי אולי הפרומושן לא יעלה לי כל כך הרבה כסף לסרטונים שלה, אבל זה לא הקייס. אגב, בוא נראה את הפרופיל שלה. אני רוצה רגע לעשות renew contract. כי אני לא רוצה כרגע לאבד אותה. אוקיי, אז אנחנו סבבה לגמרי. עם $47 אני כרגע לא יכול לעשות קורס, אז אנחנו נלך רגע לעבודה. נלך למחירות ונרוויח מזה $75. נחזור משם, נאכל, נשען ונתחיל לעשות קורס. יופי, אז עכשיו יש לי כבר $122, קצת יותר הגיוני. זה גם עוד יכניס לי... אני מקווה שזה יכניס לי לפחות $100 הסרטון שלי. סרטון שלה זה אפילו לא יגיע ל-50, אבל בסדר. טוב, לך תאכל, ואנחנו מיד נתחיל ללמוד משהו חדש. רגע, אני אחכה שהוא יסיים לאכול. עכשיו, בואו נראה את האופציות שיש לי כאן. יש את הווידאו אדיטינג, זה רוצה $200, זה כרגע לא מדבר אליי. Basic computer knowledge, נחמד, אבל זה לא משהו שאני רוצה כרגע לבזבז עליו כסף. אני אתחיל עם זה, כי זה basic, זה לא ייקח לי הרבה מאוד זמן ללמוד את זה, וגם זה לא עולה לי הרבה כסף, אז בינתיים נלמד את זה. עכשיו, בזמן שהוא לומד, אני לא אחכה. ואני כבר עכשיו אגיד לה שהיא תעשה עוד סרטון. ואני אגיד לה שהיא תעשה... שהיא תעשה על זה, כי יש לו קצת יותר פופולריטי משני הסרטונים אחרים. אגב, את זה אני רוצה רגע למכור, זה לא שווה שום דבר. זה לא נותן לי, אני יכול למכור את זה אולי? טוב, אני גם לא יכול, בסדר. אז תעשי בינתיים סרטון על זה. זה תחת קטגוריית פופ, תשתמשי בדינמיק מיקרופון. ואני בינתיים, אגב כן, את תשתמשי בסטיישן מספר 2. נעשה נקסט. ואני... בינתיים חכה, אני אעביר בעצם את הזמן שהוא יסיים ללמוד יותר מהר. כן, אז קיבלנו $30 מהסרטון שלה. ועוד 109 מהסרטון שלי. ואנחנו כמעט גם עולים רמה. אנחנו גם נעשה מודרייט קומנטס. ואני רואה שעדיין לא, עדיין אין לי מספיק. I'd like to extend an invitation to sweet show. אז יש לנו עוד קונצרט אחד ללכת אליו, בוא נעשה אוקיי. זה ייתן לנו עוד... עוד XP כאילו. אבל לפני זה, אני חייב ללכת עוד הפעם לעבוד. אני יודע שאני מכביד עליו יותר מדי. והוא ממש כבר רוצה לישון, והוא ממש כבר רוצה לאכול והכל. אני מודע לזה. אבל הייתי חייב לראות את הדבר הירוק כאן. במיוחד שאנחנו מתקרבים לסוף החודש. אני לא רוצה שיהיה לי גיים אובר. ועכשיו אני כבר שמח. היא עוד הכניסה לי $17, שזה ממש כאילו... זה ממש לא טוב, אבל אין מה לעשות. עכשיו אני רוצה רגע לבדוק בלוח שנה
מתי האיבנט הזה? ממש בקרוב, זה בשני לחודש הבא. אני חושב שאני אספיק עוד לעשות סרטון עד אז. או, יש לנו אורחת חדשה. I want to upload the music, אתה נכון, הוא רוצה לעלות כאילו וידאו רגיל. Can you do, I send a song. אוקיי, בוא נעשה בסדר, היא תביא לנו $198 על זה. ו-51,000 XP נוספים. אוקיי, אז אנחנו נחכה שהיא תשלח לי את זה בדואר. בינתיים אני אמלא פה תנורות של, של הכוח. ואני כבר ישר אעשה את הסרטון, כי אחרי זה כשאני לא מספיק לעשות אותו בזמן, אז היא בעצם לא משלמת לי. עכשיו רגע, לפני שאני ממשיך, אני לא יודע בדיוק מה היא רצתה שאני אעשה. היא רוצה קאבר, והיא רוצה שאני... מה זה? פליי על יוקללי? What the hell? יש לי בכלל יוקללי... לא, אין לי יוקללי. אבל אני צריך לקנות את זה. יוקללי. אני מקווה שזה לא עולה הרבה כסף. אוקיי, $30. לא הרבה כסף, בסדר. עדיין אני פה בפלוס, עדיין אני יכול לסגור את החודש. אוקיי, אז אנחנו נצטרך לנגן ביוקללי. בואו נעשה את זה. נעשה קאבר. זה תחת פופ. רגע, אבל בעצם זה עוד לא הגיע לי בדואר, איזה מטומטם. זה לחכות שזה יגיע בדואר שנייה. הנה, עכשיו אני יכול לעשות את זה. אז אנחנו נעשה את זה, קאבר, פופ ויוקללי, וזהו, אז בואו נעשה סרטון על זה. נעשה סטארט רקורדינג. גם אני חייב לקנות כבר מיקרופון חדש ומצלמה. בואו נתחיל עם זה. כאן אני אעשה... בוא נעשה את זה. פה אני רואה שזה ייתן לי פלוס בקומדיה, אז אני רוצה להשתמש בזה. Constructive Criticism. זה נתן לי גם וגם, ו... בוא נבדוק רגע קלפים חדשים. אין לי שום דבר. זה ייתן לי מינוס. בוא נעשה את זה. זאת שזה שם אותי במינוס, אוקיי, לא הייתי צריך לעשות את זה, את האמת. לא יודע איך אני אצא מזה. בוא נעשה את זה. אנחנו סגרנו כאן. אז עכשיו אני חייב לשים משהו, משהו עם קומדיה, אני חייב. זה אמנם הוציא אותי ממין, כאילו ממינוס, אבל אני עדיין באחד. אז אנחנו נעשה wave goodbye. ואנחנו נמצאים, אוקיי, סגרנו את זה חברים, אוקיי. זה היה קצת מלחיץ, חשבתי שאני פה הולך לטעות בגדול. למזלי לא. אוקיי, אז בואו נערוך את זה עכשיו, נראה מה קורה עם זה. אוקיי, אז יצאנו משהו כזה. קודם כל, חסר לי קצת פוינטס כאן. אז אני אקח את זה, נשים אותי ב-9 מתוך 8, ולצערי הרב אני לא יכול להשתמש ב-Fade to Black בשביל לתת עוד קצת פוינטס כאן בעריכה. אבל מה שהכי חשוב, שבעצם סגרנו את כל הדברים, קצת פיקשושים פה בעריכה, אבל זה הכי טוב שהייתי יכול לעשות. אז זהו, אנחנו נעשה רנדר, נעשה אקספט. זה אמור להיות יחסית סרטון טוב. אני רק מקווה שאני אספיק לעשות רנדרינג לזה ולהעלות את הסרטון לפני שיגמר לי פה הזמן. יש לי אמנם יום אחד ותשע שעות, אבל עדיין קצת מלחיץ. אוקיי, עמדנו בזה. עמדנו בזה, היא נתנה לי
היא נתנה לי קצת כסף, ואחרי שגם שילמתי על השכר דירה, נשארנו עם פלוס 249 דולר, שזה מעולה. אני רואה שאנחנו... רגע, תצא מזה. אני רואה שמתחיל האיבנט עוד 5 שעות, אנחנו כבר נלך אליו בפרק הבא. ואני... לפני שאני מתקדם, אני צריך לראות מה קורה כאן. פתחנו 4 קלפים חדשים, אז אני עוד מעט... בעצם אני כבר בפרק הבא אני אקנה קלפים חדשים, אני חייב קלפים חדשים. יש לנו 70 תלבושות או בגדים חדשים. כלי נגינה חדש. וכמה דברים במחשב. אז אנחנו חברים מיד בפרק הבא. נתחיל קודם כל עם האיבנט, נלך לשם. ואחרי זה כשאני אחזור, אני מקווה שקודם כל א' אנחנו נגיע ל-100,000 רשומים, כי אנחנו כבר ב-92, אבל מה שאני גם רוצה לעשות עם הכסף שיש לי עכשיו, אני רוצה לקנות מיקרופון חדש ומצלמה חדשה, אני מקווה שיהיה לי מספיק כסף בשביל זה. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.